לומר לכם, לדור הצעיר והמופלא הזה, אני רוצה לומר לכם שאפשר לחזור ולמלא את המדינה שלנו בתקווה, אפשר להשקיע בכם מחדש, אפשר לעשות שינוי בסדרי עדיפויות, אפשר ליצור לכם את האפשרות לחיות כאן, באמת לחיות כאן, בדיוק כמו שרבין עשה. דווקא בגלל שיש לי איתו ויכוח, אני מרגיש חובה להזהיר. כשהממשלה אומרת שכל מי שחושב אחרת ממנה הוא בוגד וסייען של האויב, היא מובילה אותנו בנתיב מסוכן, וזה צריך להיפסק. יש שוליים בימין, יש שוליים בשמאל, יש לנו חובה להתייצב מולם. אבל לא כל מי שחושב אחרת הוא קיצוני ואיום קיומי. לא כל מי שאחר חושב אחרת הוא אויב. לא כל הימין רצח את רבין. לא השמאל אשם בפיגועים ובטרור.